שלום לכולם, ברוכים הבאים לאירוע של השנה, יום הולדת 60 לסבתא בוריה. קוראים לי אמונה, הנכדה הסליסית של סבתא בוריה. ואני נועה, הנכדה הרביעית, אבל הבכורה למשפחה שלי. אני נוראי, ואני אוריה. אנחנו הנכדים הראשונים שהפכנו את סבתא בוריה לסבתא של סנאים בן רגע. יש גם את הילה המתוקה ואת הוביל הקטן, אבל הם עוד לא בגיל המתאים לקריינות. אבל למה אנחנו מדברים על אחרים? אני רוצה לספר עליכם הסבתא בוריה. הכל התחיל ברמלה הקטנה. אתם יודעים לפני כמה שנים. סבתא שלי היא הסליסית במשפחה. ממש כמוני, הבת והנכדה הסליסית. דודה אסתר מספרת, זה הייתה תינוקת צרכנית ובכיינית. זה ממש מצחיק, כי עכשיו היא אומרת לנו לא לבכות. כולם אהבו אותה כבר אז, והיו משחקים איתה ומקפיצים אותה באוויר. פעם אחת שהקפיצו אותה והיא חזרה לקרקע, היא התעלפה. זה משוכן להקפיץ ילדים. כשסבתא הייתה בת 3, הם עברו לדירה חדשה עם שני חדרי שינה. דודה אורה וסבתא ישנו ראש וזנב באותה מיטה, ואסתר קיבלה מיטה נפרדת. אורה אמרה לי שזה בגלל שלאסתר היו זכויות יתר, תמיד הייתה מקבלת יחס מיוחד. טוב, אני לא אכנס לזה. מה שכן, סבתא תמיד הייתה כוכבת, תמיד הייתה מקום ראשון, ואני אובייקטיבי. תשמעו את העובדות. בגן היא קיבלה תפקיד ראשי בהצגה. היא הייתה השמש. אחר כך עלתה לכיתה א' בבית ספר בר אילן, ושם היא זכתה במקום הראשון בתחרות כתיבת חיבור של כל בית הספר. סבתא הייתה תלמידה ממש טובה, מצטיינת בכל השנים של בית הספר. גם אני מצטיינת בגן. תמיד הגננת נותנת לי עדסים ומדבקות. כנראה ירסתי את זה מסבתא. המורים מאוד אהבו את סבתא. היה אפילו מורה אחד, חיים ציוני, שלקח את סבתא ואת אורה על אבא שלו לבית הספר. טוב, יש לנו 60 שנה, אז נתחיל לקצר. בתיכון סבתא גם הייתה גאון. היא למדה במגמה הריאלית 5 יחידות מתמטיקה, וזה היה ממש חדשני באותה תקופה. הקטע המגניב הוא שהיא הייתה גם יפה אופנתית. עד היום יש לה סטיין מיוחד. אחרי התיכון, סבתא הלכה ללמוד באוניברסיטה, וזה מדהים. כי היא ושתי אחיותיה היו הבנות הראשונות מרמלה שהלכו לאוניברסיטה. אבל גם כאן, סבתא שלי הייתה הכי מיוחדת, כי אסתר ואורה הלכו ללמוד ביולוגיה, וסבתא החליטה ללמוד כלכלה ומחשבים. ותכלס זה היה ממש חכם, כי הרוויחה כל החיים כפול מאסתר ואורה, ובגלל זה יש לה כסף לקנות לי הרבה מתנות ובגדים של קיטי. אחרי הלימודים סבתא התחילה לעבוד בתש. שם היא עבדה 16 שנים, ובגלל שהייתה עובדת מצטיינת, נתנו לה מתנה לצאת
בפנסיה מוקדמת, בגיל 40. אין על סבתא שלי. כבר אמרנו? אבל היא עוד לא יצאה באמת לחופשה. קודם עבדה 8 שנים באלופ. טוב, נו. עזבו רגע בצד את העבודה. מה שהכי חשוב זה שבשנים האלה יכירה את סבא והם התרתנו. תחשבו מה היה קורה אם לא. אני בטח לא הייתי פה. וחבל. הייתה להם חתונה מאוד יפה. סבא שמאל כרגיל ארגן הכל, וסבתא כרגיל נתנה לה הוראות. אבל מה שהיה הכי יפה זה השמלה. תראו, היא בחרה אותה מתוך 3 שמלות שהיו לה. זאת הייתה שמלה עם סובל ארוך, שכולו רקום חרוזים. וואו, איזה יפה. ואז הם התחילו את חייהם כנשואים. סבא וסבתא גרו בסחירות ברחובות, ואחר כך קנו בית בראשון לציון, ושם הם הכירו חוג של חברים ממש טובים. עד היום הם חברים. אבל מה שממש טוב בסיפור הזה, זה שסבא וסבתא לא נשארו בראשון, אלא בדום בית, ועברו בהתרגשות גדולה לבית גמליאל. וזה ממש כיף, כי אנחנו מאוד נהנים להגיע בבית למוסר. יכולים לתת לטייל, לעשות בריכות, לרכב באופניים, להיות בגינה. אבל רגע, בואו נחזור אחורה. מזל טוב סבתא ילדה את אבא עדיאל. עשו לו ברית בבית, כי היה יום חורף גשום במיוחד. אחריו נולדה אמא שלי, אביטל, והיו שני אחים טובים. בסוף גם חגית החמודה נולדה. היא הילדה הקטנה של המשפחה, והיא באמת הדודה הכי מפונקת שלי. בגלל שסבתא עבדה במשרה מלאה, היא הביאה מטפלות לאורך כל השנים שיעזרו לה עם הילדים. נראה לי שגם לאמא שלי לא היה מזיק מטפלות כאלה. הילדים גדלו, בר מצווה לעדיאל, בת מצווה לאמא שלי, ובמצווה לחגית. אחר כך הגיעו גם החתונות. איזה מרגש היה. לא שהייתי שם, אבל בטוח היה מרגש. ואז הגענו לקטע הכי מעניין, הנכדים. אנחנו הראשונים שהפתענו. על ההתחלה הפכנו את סבא וסבתא לסבתתא וסבבא. אחרינו הגיעה אמונה, אחרי הנועה, אחר כך חיילה, לאחרון חביבי בינתיים, טובי לשובב. ממש משפחה לתפארת. אבל אם חשבתם שסבתא מסתפקת רק בלהיות סבתא בת 60 בפנסיה, אז טעיתם. סבתא שלנו ממש מוכשרת וגם יודעת ליהנות. היא מנצלת כל רגע פנוי. לאורך כל השנים עשתה הרבה טיולים, בעיקר עם סבא, מסביב לכל העולם. התנדבה בבית תמחוי, עורכת סרטים, מציירת, מפסלת, עושה ספורט, מבשלת אוכל ימי ימי. ויש לה עוד תחביב אחד, שלא כולם יודעים עליו, וזה להירדם על הספה בסלון. זה אולי הדבר שהיא הכי אוהבת, אבל אל תגלו שסיפרתי. לפני סיום, אני רוצה לספר לכם רק עוד דבר אחד, שאני ממש מתפעל ממנו. לאורך כל השנים, סבתא, אסתר ואורה תמיד היו חברות טובות. אחת בשביל השנייה, בכל שלב בחיים. זה באמת מיוחד, ואני מאחל להם שימשיכו להיות כאלה אחיות וחברות טובות. עד שסבתא ברוריה תהיה בת 120, כי היא הכי קטנה, אז הם ירוויחו עוד כמה שנים. נעצור כאן, למרות
שיש עוד הרבה מה לשפר, אבל את השאר ישמור ליום הולדת 70, בשביל שיהיה לכם בשביל מה להגיע. מאחלים לסבתא עד 120 שנים מאושרות, בריאות, מספקות, חיוניות, ושנמשיך לעשות לה רק נחת, ולהיות הנכדים הכי טובים ומקסימים שיש בעולם. באהבה, אמונה. נוראי. נועה. אוריה, וגם איילה בטובל.